הרשויות והיקעת פקודות. אחר צריך לקום בבוקר מוקדם, משעות להתחיל את השניים מקרא ואחת תרגום, כדי שיספיק לקרוא שניים מקרא ואחת תרגום לפני הדלקת שבת. מישהו לומד עם כל הפירושים, כן, רש"י, רמב"ן. פרשיות השבוע, והיקהל פקודות. רש"י לא, אבל רמב"ן יש, כלי יקר. בכל אופן, והיקהל פקודות, והיקהל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר עליהם אלה הדברים אשר ציווה השם, ששת ימים וכו'. והיקהל משה אומר לאנשיך הקדוש, משה רבנו היה צריך להקהיל את כולם. למה? זה היה אחרי ממחרת יום הכיפורים, כמו שרש"י מביא. וזה היה צריך להיות תיקון על מעשה העגל. בעגל הם אמרו אלה אלוהיך ישראל, עבדו עבודה זרה. אנחנו צריכים, בעגל נאמר, ויקהל העם על הארון ויאמרו לו, קום עשה לנו אלוהים, אשר ילכו לפנינו. הם באו בהתקהלות. היה צריך ויקהל משה כנגד ויקהל העם על הארון. ולמה ציווה אותם עד שבת? כי הגמרא אומרת במסכת שבת, כל השומר שבת כהלכתו, אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו. אפילו עובד עבודה זרה. כאן, הם עבדו עבודה זרה, הם אמרו לאלוהיך ישראל. נו, איזה רפואה אני אתן להם, איזה אנטיביוטיקה אני אתן להם? תן להם שבת. עבדו עבודה זרה, רוצים לחזור בתשובה. איזה מצווה חזקה הם יכולים לכפר על מה שהם עשו? שמירת שבת. לכן מיד הוא מצווה אותם, ששת ימים תעשה מלאכה ביום השביעי. שבת, לא תבע עורש בכל מושבותיכם ביום השבת. זה שמירת שבת כנגד. שבת מחזיק את האמונה. גם כנגד. אתה מאמין שהוא עובד כל השבוע, ויום שבת הוא יעבוד, יהיה לו פרנסה, אז אמונה. נכון, גם כנגד האמונה. אם אין לו אמונה, עבוד גם בשבת. תראו, שחמש פרשיות יש, שהתורה מצווה אותנו על מלאכת המשכן. תרומה תצווה, כי תישא ויקהל פקודים. הרמב"ן אומר, לגודל החביבות של מלאכת המשכן, הקדוש ברוך הוא מחבב אותנו, מחבב את המשכן, זה מקום של השראת שכינה. אז יש עניין, חביבות למצווה, חביבות, תראה כמה הקדוש ברוך הוא ושכנתי בתוכה, מחבב אותנו, אז הוא אומר, חוזר על זה עוד הפעם, כמו יפה שיחתן של עבדי אבות, כמו שאצל אליעזר עבד אברהם, חוזרים עוד הפעם על כל מה שהיה, על כל הסיפור שהיה, דבר שהוא חביב, אז חוזרים וסופרים אותו, חוזרים ומונים אותו, אבל תראו, תרומת תצווה זה מלאכת המשכן, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו על מלאכת המשכן. כי תישא זה כנגד בית המקדש הראשון. בית המקדש הראשון הרי חרב בגלל עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. איפה מוזכר בתורה עבודה זרה? בפרשת כי תישא, שאמרו מעשה העגל, אלה אלוהיך ישראל. ויקומו לצחק, אומר רש"י, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. זה כנגד בית המקדש הראשון. ויקהל כנגד בית המקדש השני. למה בית המקדש השני חרב? כי לא הייתה להם התקהלות. בגלל שנאת חינם. אתה רוצה לתקן את בית המקדש השני? תראה, ויקהל, שיהיה התקהלות, שיהיה כולם ביחד, באחדות, אז תוכל לתקן את ויקהל. פקודי זה כנגד בית המקדש השלישי, שהקדוש ברוך הוא יפקוד את עם ישראל בפקודת ישועה ורחמים. אלה פקודי המשכן, ואז נזכה שהקדוש ברוך הוא יבנה לנו את בית המקדש. זה כנגד בית המקדש השלישי. הגאולה זה פקוד יפקוד אתכם, זה נכון. אותו מילה. כתוב בפרשה, תראו, והנשיאים הביאו את אבני השוהם ואת אבני המילואים, לאפוד ולחושן. הנשיאים, אומר רש"י, כתוב, חסר יוד. הנשאם, כתוב. למה חסר יוד? כי הם בהתחלה התעצלו. אמרו שכל אחד ייתן, שייתנו. כמה הם כבר יוכלו לתת? מה שהם יחסירו, מה שהם לא ייתנו, יהיה חסר, אנחנו ניתן. הם הייתה כוונתם הייתה לטובה. אבל בסופו של דבר, עם ישראל היו חרוצים, הביאו הכל, הם יכתבו בסוף. והנשיאים הביאו את אבני השוהם ואת אבני המילואים לאפוד ולחושן. הביאו אבנים יקרות. אבל עם כל הכבוד לך, היית צריך להזדרז. מישהו רעב, והוא מגיע רעב ככלב, מגיע, רואה לפניו שולחן. מנה ראשונה, אומרים לו, תשמע, כדאי לך לשמור מקום למנה השנייה, ואתה יודע איזה מנה מביאים, וואי וואי. תשמור מקום. אומר, אל תבלבל את המוח, אני עכשיו רעב. אבל כדאי לך, מנה שלישית, אתה תתחרט. טוב, קודם כל אני אשתיק את הרעב שלי. תן לי חצי בטן למנות. אחר כך, זה מישהו רעב. מישהו רעב למצוות,
הוא לא יגיד טוב תביאו, אני אחר כך יעשה. אתה רעב למצוות? תחטוף. אם יהיה חסר, תביא גם. אבל מה אתה אומר? טוב תביאו. אם יישאר, אני... אין כזה דבר. סימן שאתה לא רעב מספיק למצוות. חכם לב ייקח מצוות. תדע לך במצוות, לא אומרים, טוב, אני אעשה אחר כך. תחטוף, תעשה עכשיו. מה זה? אתה יודע מה יהיה אחר כך. חטוף ואכול, חטוף ושתה. לכן הנשיאים כתובים בסוף. הקדוש ברוך הוא ירד לסוף דעתם, ירדה תורה לסוף דעתם של הנשיאים. נכון שבסופו של דבר אתם הבאתם את היוונים היקרות, הכל יכול להיות, אבל השורש היה עצלות. השורש היה בעצלות. זה התורה ירדה לסוף דעתם. זה צריך לדעת. השולחן ערוך מתחיל, הטור מתחיל, התגבר כארי. הכל בזריזות. מי שלא עושה בזריזות, בסופו של דבר, זהו. איך אומרים? וצא ילחם בעמלק מחר. עמלק תמיד אומר מחר. עמלק תמיד הוא מחר. מחר. אני אעשה, אבל מחר. היום לא, היום קשה לי, היום אני לא יכול. מחר אני אהיה ראש כל בני הגולה. אתה לא תדע, לא יכירו אותי. אבל מחר. נו, מה אתה חושב שיצר רע? ימות מחר. הוא גם מחר יבוא אליך, ומחר הוא יגיד לך מחר. מחר. לא, איך אומרים, פעם מישהו נכנס למסעדה, קרא שם השלט. היום משלמים, מחר בחינם. אמר איזה יופי. אכל, שילם, בא למחרת, רוצה לאכול בחינם. אכל, שתה, בא לצאת, בא לבעל למשרד, אומר לו, הלו, כסף. אומר לו, מה, אני אתמול באתי, ואתמול ראיתי שלט, היום משלמים, מחר בחינם. אומר לו, לא, השלט לא השתנה, היום משלמים, מחר בחינם. היום משלמים, מחר בחינם, תמיד מחר, מחר, מחר. אין מחר, במצוות אין מחר, היום. הרב ברבדה סיפר, רב שלמה ברבדה, היה משגיח גדול בארצות הברית, הוא היה בא הרבה לארץ. הוא סיפר שבזמן קום המדינה היה בחור ישיבה, שמשום מה היה צריך להתאשפז תקופה מסוימת בבית חולים. והמקום שהוא היה שם, היה עם אנשים שרחוקים מתורה ומצוות, והשהות שלו איתם, תקופה ממושכת, השפיעה עליו, עד שכשהוא יצא מהבית חולים, הוא לא רוצה יותר ללמוד, לא, רצה לפרוק מעליו הכל. הוא אומר שהוא השפיע עליו, ודיבר איתו, וממש שכנע אותו, בסופו של דבר, לאט לאט העלה אותו שוב פעם. העלה אותו לגן. אחרי שנה או שנתיים, הוא היה צריך לעבור ביקורת, שוב פעם לא הרגיש טוב, היה צריך לחזור בחזרה לבית חולים. הוא התחיל לבכות, והוא פשוט לא רצה ללכת לטפל בעצמו. המשפחה שלו שכנעה אותו, תלך. אבל מה זה? ללכת לאבד את עצמו. הוא יודע, אם הוא ילך, הוא יהיה במקום לא טוב, בסביבה של אנשים לא טובים, אין, הוא יקרא על עצמו קדיש. לא רוצה ללכת. הוא אומר, לקחתי אותו לחזון איש. והחזון איש זה כבר היה בסוף ימיו. חזון איש שכב במיטה, בקושי היו מכניסים אנשים לבית של החזון איש. חזון איש כבר לא היה יכול להזיז לו את הידיים ולא רגליים, היה שוכב במיטה, המוח צלול. כל מילה שהוא היה צריך לדבר, החזון איש, זה היה נס ופל אם הוא ידבר. כבר היה ממש, בימים האחרונים שלו. הוא אומר, אני הגעתי, בני הבית הכירו אותי, נתנו לי להיכנס. סיפרתי לחזון איש בקצרה מה שקרה. אז החזון איש שאל אותי, הוא אמר, וזה נס כל מילה שהוא דיבר, החזון איש שאל אותי, למה לא הבאת את הבחור איתך? אז אמרתי לו, הנה הוא פה בחוץ, הבאתי אותו. אז אמרתי, קרא לו שייכנס. הוא נכנס, והבחור התחיל לבכות לחזון איש, שהוא לא רוצה, הוא לא רוצה ללכת לאותו מקום, הוא מפחד שאם הוא ילך אז הוא שוב פעם ידרדר. הוא אומר שבני הבית לא יודעים לספר איך פתאום קרה הנס הזה, החזון איש ישב על המיטה. הוא אומר, מי שיודע את המצב של הבריאותי שהיה לו, הוא מבין את גודל הנס, הוא ישב על המיטה, והתחיל לדבר עם הבחור. מה היה לך? אז מיש היה בקי ברפואה. מה היה לך? ממה סבלת? מה עשית? מה הטיפולים שטיפלו בך? מה עכשיו אתה מרגיש? ואז הוא אמר לו, אתה רוצה ללמוד תורה? אז הוא אמר לו, כן. אז הוא אמר לו, אל תעשה ניתוח. אתה לא צריך לעשות שום דבר. תחזור לבית, תעשה ככה וככה וככה, ועוד כמה שבועות תחזור אליי. אחרי 48 שעות, אז מיש נפטר. הוא אומר, הבחור הזה, בהלוויה, חשבו שזה הבן היחיד של החזון איש.
לא היו לו בנים, אבל מהבחיות שהוא בחר, אבל אתה רואה מה זה גדול בישראל. תגיד, טוב, עכשיו אני לא מרגיש טוב, עכשיו אני בקושי מדבר, מחר, אין מחר, מחר לא יהיה, מי אמר שיהיה מחר? מחר יהיה, אבל מי אמר שתוכל לעשות את המצווה מחר? הנשיאים הפסידו אות י'. למה הנשיאים גם הפסידו אות י'? הכלי יקר אומר, כתוב גבע עיניים ורוחב לבב, אותו לא אוכל. מישהו גבוה, גבע עיניים ורוחב לבב, אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת. הקדוש ברוך הוא לא יכול לדור בכפיפה איתו. אין כזה דבר. הנשיאים, זה היה קצת גבוהות. שהם אמרו, יאללה, תביאו, אנחנו נביא מה שיחסר. זה כאילו אתה מתגאה קצת. הקדוש ברוך הוא חיפש, איפה יש עוד מהשמות שלו, מהאותיות של שם השם, שהם כתובים בנשיאים, שיוצאים לו, אני לא איתם. אני לא איתם. הנשיאים, אין שם השם. אין עוד של שם השם. האות היחידה זה אות יוד, שהיא משם השם. זה הקדוש ברוך הוא הוציא. את האות של שם השם, אות יוד שהיא משם השם, הקדוש ברוך הוא הוציא. כתב והנשאה, בלי והנשיאים הביאו. אבל, תראו, יש עוד דבר. הנשיאים הביאו את אבני השוהם. אומר התרגום יונתן בן עוזיאל. והנשיאים הביאו, זה העננים. כמו נשיאים ורוח יש, וגשם אין. ואיש מתהלל, נשיאים ורוח, נשיאים ורוח וגשם, איי, ואיש מתהלל, איש מתהלל במתת שקל. נשיאים זה לשון עננים. הנשיאים הביאו את אבני השואב, הנשיאים הביאו, העננים הביאו. אבל, טוב, רגע, בפועל, מי הביא אותם? הנשיאים. נשיאי ישראל. זאת אומרת, זה שני פירושים, אבל זה פירוש אחד. הנשיאים זה העננים. ועוד פירוש הנשיאים, זה הנשיאים, נשיאי ישראל, הם הביאו. אז נו, אז מה אמר לך? תחליט. העננים או הנשיאים? העננים הביאו. איפה הם הורידו את זה? איפה זה ירד? זה ירד כמו גשם. איפה זה ירד? עם המן, איפה? ליד הבית של הנשיא. אצלו זה ירד. אז הנשיא צדיק או לא צדיק? ודאי שהוא, אז למה הוא כתוב בסוף? תשמעו טוב, למה הוא כתוב בסוף? אם הוא כזה צדיק, שהעננים, את האבנים הורידו רק בבית של הנשיאים, רק בבית של הנשיא. זאת אומרת שהם היו צדיקים גדולים. למה זה לא ירד בבית של און בן פלט? למה זה לא ירד בבית של קורח? הנשיאים היו צדיקים יותר, זה ירד אצלהם. נו, אז תכתוב אותם ראשונים. למה אתה כותב אותם בסוף? אלה, והנשיאים הביאו את אבני השוהם ואת אבני המילואים. כשאדם הולך לבנות בית המקדש, אתה הולך לבנות משכן, מקום להשראת שכינה, הקדוש ברוך הוא לא מחפש צדקות, הקדוש ברוך הוא מחפש את העמל שלך. כמה עמלת, כמה יגעת, את זה אני מחפש. הנשיאים באמת יגרו על האבנים האלו. לא, זה ירד להם כמו גשם. עם המן זה ירד להם. לא יגעת. מישהו הביא זהב, מישהו הביא כסף, מישהו הביא נחושת. הוא עמל. זה תמצית הנפש שלו, הוא השקיע בזה. הקדוש ברוך הוא אוהב את העמל. הקדוש ברוך הוא סופר עמל. כמה שאתה עמל, אתה חביב יותר לפני הקדוש ברוך הוא. אלה שהם טבעו בידיים את העיזים, אלה שהיו את התחלת, את הארגמן, זה חביב לפני השם. הקדוש ברוך הוא סופר קודם את העמל. מה שפחות עמל, טוב, זה... תשמעו סיפור שהיה... שנייה, תשמעו סיפור. זה עמלת. יפה. איך יכול להיות? בקטן. בקטן. תשמעו סיפור מעשה שהיה בערך לפני חודש, חודש וחצי. יש בבני ברק איזה מגרש, ככה, מגרש גדול, עומד למחירה. תקופה ארוכה עומד למחירה. עומד למחירה, זה לא נדיר, פעם הבאה אני אגיד לך, בלי נדר. לברוך, לברוך. לברוך, כן, כמובן. הנגיד. עשר, כדי לקנות את המקום, זה סכום כסף רציני. 10 מיליון לפחות. המקום עומד תקוע, אין מישהו שיש לו ככה נזיר, שילך לקנות, וגם מה הוא יעשה בזה? עבר שמה הרב סורוצקי. זה ידוע, סורוצקי, יש לו כמה כוללים בארץ, מאות אברכים לומדים בכוללים שלו, והוא עבר שמה, וישר הוא מחשבן, אני יכול לקנות את המקום,
לבנות פה מוסדות, כוללים, ישיבות, אברכים, יהיה פה מקום. אבל צריך אדמים מודיעים ואת הזוזים בעם. צריך את הכסף. נסע לחוץ לארץ, הוא נפגש עם רוזנטל. רוזנטל, זה נגיד גדול, הוא תרם, מי שמכיר בבני ברק את הבניינים של נדבורנה, כתוב שם בית רוזנטל, נדבורנה ליד בית העלמין של, של, של בני ברק, של שומרי שבת של בני ברק, יש שם בניינים גדולים של נדבורנה. הוא נפגש עם הנגיד הזה, נפגש איתו, אמר לו, תשמע, אני צריך בשביל המגרש והבנייה, אני צריך 10 מיליון דולר. אמר לו, עוד הפעם? אמר לו, 10 מיליון דולר. אמר לו, תראה, 5,000 דולר, 10,000 דולר, מי מבקש מיליון? 10 מיליון דולר, תגיד לי, מה קרה לך? ישב עליו, ישב עליו, ישב עליו, אמר לו, תראה, אני מוכן 5 מיליון דולר, מכובד, לילה ממקום ברכתה, 5 מיליון דולר, אבל תנאי, אני רוצה שאתה מסדר לי פגישה אצל הרב שטיינמן בבני ברק, זה סיפור שהיה לפני חודש וקצת. אתה מסדר לי פגישה אצל הרב שטיינמן, אני רוצה לדבר איתי, לבד. אם אתה מסדר לי, 5 מיליון דולר. הולך, אמר לו בבקשה, אני מסדר לך. הגיע לבני ברק, סידר, והפגישה התקיימה. מגיע נגיד לרב שטיינמן, יושב איתו. מי שראה את הרב שטיינמן, יודע מה זה, זה בן אדם, תלוש מהעולם הזה. אין לו בעולם הזה כלום. זה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. הבית פשוט, פשוט. אבל הוא כולו למעלה. והוא נפגש עם הרב, אומר לו לרב, הרב, תראה, בלי ספק שזה סכום עצום. אני צריך למכור נדלנים שלי. זה לא נזילי, ככה 5 מיליון דולר. אבל יש לי תנאי. אני רוצה שהרב מבטיח לי שאני בעולם הבא ליד הרב. אם הרב מבטיח לי, אני תורם. אני מוכר נכסים, אבל אני תורם. הרב אמר לו, בסדר, רק רגע. קרא לו לסורוצקין, אמר לו, תגיד לי, אתה סיימת איתו את החשבון? אמר לו, לא. 5 מיליון, אני יעלה לי 10 מיליון. אמר לו, לא. אם אתה רוצה לשבת לידי, 10 מיליון. אתה לא רוצה? לא, עכשיו שמה, אני פה, זה מספיק, אבל לא לידי. אמר לו, הרב, אתה יודע מה זה 5 מיליון דולר? אמר לו, תשמע, תנאי זה תנאי, אם אתה רוצה לידי, 10 מיליון. 5, שב שמה. זה גם מכובד. אמר לו הרב, טוב, 7, רובו ככולו. אמר לו רובו ככולו, זה באיסורי יתר. גן עדן לידי, או 10 או שמה. טוב, הוא יצא והלך. אמר כלום, לא נותן. לא נותן. בלילה הוא נדדה שנתו. חזר בחזרה, והוא מתהפך, מתגלגל. מתהפך, מתגלגל. ואיך אני ארדם? לא יודע אם למחרת או אחרי כמה ימים, תלצל שוב פעם, תקבע לי שוב פעם פגישה. אני רוצה שוב פעם לדבר איתו. נכנס שוב פעם לרב שטיינמן, והוא אומר לו, הרב, אני לא מבין מה הרב סוחר. מה זה המשחקים האלו? 7 מיליון דולר, מכת בעיניך? אמר לו, קודם כל, שלא תבין שאני סוחר או לא. זה עוד עניין. קודם כל, אתה רוצה או לא. אם אתה רוצה, תדע לך. זה התנאי. בסופו של דבר הוא הסכים. אמר, אני מסכים. אבל הרב יגיד לי, מה המסחר הזה שהרב עושה? אמר לו, תשמע, טוב. כשאני ראיתי שאתה אמרת שאתה מסכים 5 מיליון דולר, זאת אומרת שאתה, לא, 5 מיליון אתה מסכים. גן עדן לא קונים ככה, אני מסכים. גן עדן קונים בעמל. יש לך עמל? ככה תקנה גן עדן. עכשיו שעשר אתה מרגיש שיצא לך הנשמה, אז אתה מבין מה זה גן עדן, עכשיו אתה יכול לשבת לידי. 5 מיליון, גם בלעדיי הסכמת. זאת אומרת, זה לא בעמל. זה, שם, זה לא לידי. זה עמל. הנשיאים הביאו את אבני השוהם,
אבל זה לא היה מעמד. זה צדקות. האבנים ירדו דווקא להם ולא לאחרים. אבל יש אנשים שקודמים לכם, אלה האנשים הפשוטים שהביאו נחושת, הביאו תחלת, ארגמן, אבל הם עמלו על התחלת הזה, עמלו על הארגמן הזה. הם יותר חשובים ממכם. זה עמל של כל אחד ואחד. אדם שעמל על מצווה. כל אחד, מה שהוא עמל. וככל שהוא עמל יותר יפה, אחד בצער, ממאה שלו בצער. אחד שקם בבוקר להתפלל. קם והוא נלחם עם עצמו. תדע לך, בשמיים רושמים לך כאילו התפללת 100 פעמים. ואיך? גם אם אני אחיה כמו מתושלח, אני לא אספיק לי כל המספרים ששם ימספרו לי. יפה אחד בצער, ממאה שלא בצער. עשית פעם מצווה. ואת המצווה הזאת עשית בצער, אבל לא עשית את זה כמו פרצו של תשעה באב. עשית את זה בשמחה. אבל מבפנים היה לך קשה, והיית צריך להתגבר, כאילו 100 פעמים קיימת את המצווה. זה עמל. יכלת לענות פעם למישהו, מישהו הקנית אותך. יכלת לענות ולשלוח אותו לירח. ושתקת? יפה אחד בצער, ממאה שלא בצער. זה, וזה עמל. ככה האדם קונה, ככה זה העמל. אם זה האדם מתרומן, זה הקדוש ברוך הוא מחפש. נכון, צדקות גם טוב לקדוש ברוך הוא, ודאי, זה, אבל את העמל הקדוש ברוך הוא מחפש. זה המשקל. אני אסיים במה שאומר, 50 משקוף. אלה פקודי המשקל, משקל העדות, אשר פוקל על פי משה. אלה פקודי המשקל, משקל. נתמשכן בעוונותיהם של ישראל, עם ישראל חטאו, אז הקדוש ברוך הוא לקח את המשקול, את בית המקדש. הוא שואל, מה המידה כנגד מידה? עברו העבירות, אתה לוקח להם את המשקל. מה זה קשור? טוב, פשט הדבר, הקדוש ברוך הוא שופך חמתו על העצים והאבנים, ולא על עם ישראל. שילך העצים והאבנים, לכן אמרו מזמור לאסף. שהקדוש ברוך הוא שופך חמתו על העצים והאבנים, אבל הוא אמר ככה, תראה, בית המקדש, זה כמו תחנת כוח. כל זמן שאתה משתמש בחשמל, אז התחנת כוח מייצרת חשמל. תשתמש ביותר, להביא עוד טורבינות, נייצר עוד חשמל. אם אין צריכת חשמל בכלל, אז לא צריך תחנת כוח. אז תשתמש עם מצבר, תשתמש עם גנרטור, אל תשתמש עם חשמל. לא צריך בכלל טורבינות, לא צריך תחנת כוח. תחנת כוח של רוחניות, מקום שהקדוש ברוך הוא משפיע על רוחניות וקדושה לעם ישראל, זה בית המקדש. אם אתם מושכים קדושה, אז המשכן צריך אותו, אז בית המקדש צריך אותו, הוא מייצר עוד ועוד ועוד. אבל אם יש עוונות, השם ישמור, וכבר לא מושכים קדושה, אז הקדוש ברוך הוא סגר את התחנת כוח, השאיר לנו כותל. אבל זה התפקיד שלנו, להראות לקדוש ברוך הוא שאנחנו מחפשים את התחנת כוח של רוחניות. רוצים את בית המקדש, ואז הקדוש ברוך הוא יבנה לנו את בית המקדש במרב ימינו. תעשה מי שברך. מי שברך ומותן. אמותנו. אמותנו הקדושות שלנו, יותר לכן אולי יברך. נטלי בת תמר. נטלי בת תמר. זה לא מתמלא עליה ברחמים. אמן. אמן. יחי בן זהבה. רפאל בר שלום. תלת בנקם בשעה טובה ומצלחת בקרוב. בקרוב. אני רוצה לברך את יחי בן זהבה, רפואה שלמה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה את כל הזכות לזכות את ישראל, לקרוא כולם דבר מצוות שנאמר, אדוני, חפוץ כמעט, סיכו, ויהי תורה ויעדים.